שלום לכם, היום אנחנו נלמד איך אנחנו מכנים מפתח, מעין מפתח לפולקסווגן קאדי. אנחנו נעשה פתיחה של הרכב ואקום עם הפרודקודר. הכלי הוא מאופס, אנחנו יכולים לראות. זה המפתח המקורי. עוד מעט אנחנו נראה את החיתוכים גם. הרכב פתוח, נעול. עכשיו אנחנו נעבור לקריאה של הקוד. ככה. יש לנו 3. יש לנו 3, 1. יש לנו 3, 1. יש לנו 2 ו2. יש לנו 4, 2 נקודות אחרונות. יש לנו 1 ו2. בואו נכין מפתח ונראה אם הצלחנו.